שלום כולם, כאן ווייר גיימינג HD בפרק השני של הסורווייבל. תגיד שלום יונתן שמשתמש במיקרופון קורא שלי. שלום חבר'ה ואני ארצח אותך. אני בפייטפול, אני בפייטפול. לא, לא, לא! טוב. I'm hit you. טיפי, פרון בא לך, לא יודע. אתה יודע, אני משתמש. טוב, לא משנה, בוא תיקח את הדברים. ימני. זו נקמה, זו נקמה. טוב, אני הייתי מניה קודם. טוב, רון, תסביר להם מה קרה עם המפה הקודמת. אז כן, אני בעזרת הכוחות המטומטמים שלי הצלחתי לאבד את המפה הקודמת. אז כן, אנחנו שיחקנו טיפה והשגנו את הדברים שהיו לנו, הכל בסורווייבל כמובן. וכן, אז התחלנו לצלם מפה. אז הכל מהגיוניות שלי, שאני טמבל רצח, אבל זה לא יקרה שוב. טוב, בוא. מה אנחנו נעשה עכשיו? רוצה למנות הבית? קדימה. בוא ניקח את החומרים מהתיבה הקסומה שלנו. מה עשיתי לעזאזל? לא משנה, תראה, אני חושב שקודם כדאי לשטח את האזור, וזה כן נעשה בספיד מושן. אז כמו בפרק הקודם שלא הוא עלה בגלל סיבות משעממות רצח. אוקיי, אנחנו עכשיו עוברים לספיד מושן, קדימה איתי ביחד. אל תעבור. טוב, בסדר, הבנתי. ונכין לנו את הציוד הקסום. רואה את זה? מה זה הציוד הקסום? רק תגלו את זה בפרק הבא. מה, אתה... אני היחידי שהולך לעשות את זה? אתה תעזור לי, נכון? אולי. כמה כבר יש לך? יש לי 4 שבלס. לי יש 4, כן. אז בוא נתחיל, מה נעשה? חכי, אנחנו צריכים לעשות את זה כמו הפרק הקודם שלו עלה. הפרק הסודי, שאף אחד בחיים לא ידע. אוקיי, ואנחנו נעבור לספיד מושן בעוד 3, 2. 45. נכון, בדיוק, 45. סתם. אוקיי, בוא לפה, יונתן. עם כוחות המדהימים של ווייר גיימינג HD והפרק הקודם שלו הוא עלה. אנחנו עוברים לפרק 2 עם הספיד מושן המגניב של ניקוי האזור. דם. תעשה גם אתה. דם. חתיכת. אוקיי. דם. אוקיי, אתה חייב לעשות את זה. אוקיי, עכשיו. יונתן, איך עבר עליך היום הזה? שלום יונתן, רוצה לעשות עצירה ביער? יש לך מזל שאין לי חרב ביד.
לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום. אתה תראה את זה בסרטון. אוי, שם פרה, יופי. זה נחמד. שכחתי, אנחנו נמצאים על פיספול. אז שנייה אחת. דיפיקלטי. בוא נעשה את זה על איזי. טוב, בהתחלה על איזי. אני אלך בינתיים להרוג פרות או שלמשוך אותם? לא, תמשוך אותם. אוקיי, אני רק מכין הו. יש לי, אתה יודע, זרעים. זה לא נשמע טוב בכלל. שנייה, רון, אני הולך לשנייה. אני צריך בקט. אוי שיט. הגנה על ה-AFK. הגנה על ה-AFK. כן, רק תעזור לי כי זומבים באים עליך. אוקיי. שנייה. אח שלך בכיר. קסומים. אוקיי, אני לא... המשכתי לצלם. לקחתי... התחלתי, כן. טוב, וואו, אני ממש אוהב את האזור הזה כי יש פה ים, זה ממש נחמד. טוב, אני מתחיל... מצטער, אבל אני הורג אותך. לא, אל תהרוג את הפרות, אני מושך אותם. נכון, להרבות אותם, שנייה. לא, אל תעשה את זה, חכה. לא, אני לא הורג אותם, אני רק משיג לנו סמר, בלי לפגוע בטבע. כמובן. אני גוזר. שלום כבשה שחורה. גזענות. בוא נגזור אותך. טוב, ישר. היי, סוס, בוא נעשה לך ברית מילה. אוי, לא, אני לא יכול לרוץ. אוי, רון. אתה צריך אוכל? מאוד. נראה לי יש משהו בצ'סט, אז... בוא לספאון, תעשה טיפי, מה שבא לך. מצאתי פה מערה. רון, אני לא יכול. האצבעות שלי רועדות. נו, קדימה, תעשה את זה. אליך טיפי? רגע, חכה. הלוואי שיש בון מיל? לא, כמובן. תפוחים! איזה כיף. מה תפוחי? אוי, יש פה תפוח אדמה, כמעט שכחתי, אפשר לעשות מזה חווה. כך, נעשה לנו מיטות. נעשה לנו מיטות, כך. אני עושה חווה, חכה. פה אל תיגע. מיטות. טוב, תרגע. טוב, אנחנו נתחיל... טוב, רון, איך נעצב בדיוק את הבית שלנו? אף אחד לא יודע, יונתן, אף אחד לא יודע. אני רציני. בוא נראה, יש פה את הצ'סט המעופפת המגניבה הזאת. אני אומר שנעשה קירות מסביב כל זה. וואו, איזה גאון אתה. אני באמת שלא יודע. אין לי מושג. בהחלט אין לי מושג. מה לדעתך שנעשה את זה כמו העיצוב של הבית הקודם? כן, אבל זה לא יכול להיות על הליל. מה אני עושה לעזאזל? אוקיי. טוב, אז קדימה, זה נראה לי שטח מספק. אז אתה מתחיל לבנות או לא? אני מתחיל לבנות, אבל יש לך רעיון? אוי, איזה באגים עם המיטות, תכסה. אוקיי, זה כבר נראה זוועה. והמחשב שלי מלגלג משום מה. אבל למי אכפת? כי עוד שבוע כרטיס מסע חדש ומחשב חדש. אוי. לא, יונתן, פשוט לא. חכה, אל תוריד את הכל. חכה, יש לי רעיון. אולי לא עם העץ הזה. רגע, אולי כן, תשאיר את זה. שנייה אחת. איפה כל הקבלסטון? כן, גם זה סבבה, אוקיי. אוקיי, תפסיק עם זה.
נראה לי שככה. בוא נתחיל. ספיד מושן או לא? יודע מה לא. קדימה, איך נעשה את זה? ככה, ככה. 3, אתה עולה ככה, וזהו. רגע, לא נראה לי שכדאי שנעשה את זה עיגול. לא, תאמין לי, זה יהיה. כן, אבל זה מסובך רצח. ניסיתי לעשות את זה בפעם הקודמת, ואתה יודע, זה קשה רצח. תשתוק. מה שיצא יצא. מה שיצא אני לא מרוצה. תזכרו שזה רק בית התחלתי, אתם יודעים, אנחנו נעצב אותו, וזה בהחלט לא הבית הסופי. נגמרו לי העצים. הנה, יש פה. כן, וחזרנו אחרי צרות מבני המשפחה. רגע. כן. אני פוחד שנתבלבל וזה יהרוס את הכל, ואם מישהו עכשיו עוד פעם אחת ייכנס אני פשוט אתחרפן. אוקיי, רגע, רק בוא תראה שאני עושה את זה נכון. מצוין. אני עושה את זה נכון? כן. רגע, אני צריך לעשות פה עוד אחד, נכון? אני עושה פה עוד אחד, ואז... כן, בדיוק. ואז אני עובר לשלבים הבאים כבר. כן, האמת זה נראה ממש יפה. רק מה לעשות עם הקאבלסטון? רוצה שהקאבלסטון לא, יהיה... האמת שזה יכול להיות תחליף סוג של, אתה יודע, למקרה חירום. אם ייגמר האיירון או משהו. אתה רציני, אם ייגמר האיירון יש לנו דיימונד. נכון? נכון. יש לנו? כן, יש לנו, רק בעזרת כוחות הקסם של הגיימוד. זאת אומרת, נכון. זאת אומרת, סובל, זאת אומרת, גיימוד. רגע, יונתן, אתה יכול לראות אם אני עושה את זה נכון? בוא תראה ש... מעצב הבית הגיע, ואני גובה תשלום גדול. אתה יודע במה? אני עושה את זה נכון? תראה לי. כן? כן, עכשיו תמשיך ישר. הנה, כך, זה יעזור לך להעלים. מאחורה. כן, ואמרתי לך שאני גובה מחיר עם גרזן. זה המחיר! לא! סורי, שנייה אחת. טיפי רומי בלכה לא מגיעים. בוא נו. קח את הכל. קדימה, כבשה. איפה חרב שלי? אף אחד לא יודע. הנה, קח, יש לי אותה. תביא לי. רגע, עשיתי משהו לא נכון, שיט. רון, אתה לא מבין... לא, בוא תראה פה. או שאתה עשית לא נכון, או שאני עשיתי לא נכון. עשית 2. טוב, פאק איט. שיהיה. טעות קטנה, לא מזיקה לאף אחד. בשקט. אתה יודע מה כן, צריך לשנות את זה, אחרת זה ירוס את כל המבנה של הבית. רון, תעשה פה ספאון פוינט, אחרת... וואלה, רגע, תעמוד במקום כלשהו. רגע, בוא נלך לישון. רגע, למה אני עושה ספאון פוינט אם אפשר ללכת לישון פשוט וזהו? שנייה, אני אהיה... וואו, אני בתוך הראש שלי, זה כזה קסום. רגע, בוא נראה איך עשית את זה. אחרי שעשית 2, רגע, איך עשית 2, אוקיי, הבנתי. טי. מה לעזאזל הבעיה? אוקיי, ככה. רגע, איך אתה ממשיך את הבית? לא, אל תעשה את זה ככה, תעשה את זה כמו בצד השני, לא? אני מתקן. כן, רק שתעשה את זה כמו בצד השני. זה לא
משנה. אל תהרוג את המקרה. קדימה, פאקס, בוא נמשיך. טוב, הרצפה... יש לך שירס? יש לי שירס, לא משנה. טוב, הרצפה תהיה מקאבלסטון. וואי, יש את נוד הזה, מה שזה לא יהיה. אתה רוצה שהרצפה תהיה מקאבלסטון? נראה. תראה, וואו, זה של יורובריין. אתה רוצה שהרצפה תהיה מקאבלסטון? לא נראה לי זה כזה יתאים. אוקיי, אז ממה? אוי שיט. אנחנו נראה. מדיימונדס אולי? בטח. אנחנו בכלל לא בגיימות. וואי, זה מחרפן אבל זה יפה. בהחלט עיצוב לא רע. כן, רק אנחנו הולכים לגמרי לשנות את הרצפה. היא בשיט לא מתאימה למה שבנינו פה. וואו, אני כל כך מחכה לכרטיס המסך החדש, בלי להגיד. GTX 720. רון, רוצה לעשות צירה ביער? זה יותר מתאים על יונתן, אבל בסדר. רון, מה עשית פה? מה? עשיתי בדיוק כמוך, מה עשיתי פה? אנחנו חייבים לשטח עוד אחד? לא, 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 אנחנו לא משטחים, תודה. אנחנו פשוט מחליפים את הרצפה עוד מעט. עוד מעט, אבל זה לא עכשיו. אז כן. פשוט תחבר את זה. חכה, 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 חכה. הפרה! אל תאכל את הפרה. עוד פעם קוברת מהביג'אונט. אולי אחותך... קיבלתי אור. אני לא מבין איזה שיט יצא כאן, אבל זה לא ממש משנה. כן, למי אכפת מה התחלתי. קודם זה אתה הצבת אותו, אז ברור שזה יצא שיט. יאיי! כן, אתה מפה אני משם. שיט. יאללה. כן, אנחנו נעשה לזה כמה קומות, זה לא יהיה קומה אחת, כנראה. אתם יודעים, זה העיצוב של יונתן. אז תלונות לתוך פח האשפה, בבקשה. כן, כי זה עיצוב של יונתן. כן. עיצוב של יונתן, ברור שהוא לא יצא יפה. ואצל יונתן תלונות זה רק לפח אשפה, כמובן. אתם רוצים שאני אראה לכם את זה? אתם לא רוצים שאני אראה לכם את זה, נכון? יש לי לב אחד. לא, אתה לא מתכוון לעשות את זה. כן, אני לא. לא, לא, למה עם דלת בבית המחובר? רגע, רון, בוא נעשה עצירה ביער. אבל זה לא היער, כל מקום פה זה היער. רון. אני לא הולך. אני חוזרת הביתה. אני רצה. למה אני מדברת בשפה נקבית? לא, יונתן לא נכנס. לא. יודע מה? Let's fight, fight. אתה רציני? לא, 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 בבקשה, תלם, בבקשה. אני לא מרחם עליך. כמו, יונתן, רוצה לעשות עצירה ביער? אוקיי. לא, לא, לא. ובפעם החמישית מחסלים אותך. אתה פה. וואלה. אוקיי, שמח עכשיו? מאוד. קח את זה, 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 וזה גם מה שלך. אוקיי. יש פה שבל. טוב, רון, איזה רצפה הולכים לעשות לפני שגומרים את הפרק? את הרצפה? לא יודע. חכי, אתה עושה פה דלת. אולי כדאי שנחכה לדלת רדסטון, אבל בינתיים רוצה לעשות את זה מברזל כדי שזומבים לא יוכלו, אתה יודע, לשבור.
קדימה. Let's do this. Let's do this, bitch. למה יש לי שתי וורקבנצ'ים? כן, אני שחקן מיינקראפט ותיק, אני אומר וורקבנץ' ולא קראפטינג טייבל. אוקיי, כן, אחד בשבילי, אחד בשבילך. כאילו, אין כניסה לגיון, אתה... כבר הכנתי אותם. כן, לך שים את השני איירון דורס. יאללה, דור. מאיפה אני מפליץ את השירים האלה? טוב, מה עכשיו תכין? בטון, נכון? כאילו... כפתור. הכנתי כבר. רגע, אם נשים את זה פה, זה יפתח רק את זה. טוב, נשים אחד מבחוץ כי אתה לא רוצה להנהל. למה יצרתי 63 כפתורים? טוב, שיהיה. ולמה אני מרגיש נמוך שאני עומד פה? גם זו שאלה פילוסופית. אני יודע, בוא נעצב... דווקא היה לי רעיון נחמד. תראה, אני מעצב את זה בעזרת כפתורים. תראה. ראית? קצת ילד מיוחד. וואו. עכשיו לא משנה לאן אתה מסתכל, יש כפתורים וגדל בזמן כפתורים. מה אתה עושה שם? רק משהו שיעזור לך לעלות, כי אתה נכה. מתה? אל תשלוף, לא. רואה, אתה מפחד ממני, רואה? ריספקט. רגע אחד, אוקיי. וואו, זה החתיכת נוקבק. לא, יא בן של... אמא יש לך שלך. מזל שזו תוכנית גם לילדים קטנים. אוקיי, יודע מה, אתה יכול להגיד את זה, אני אשים צנזורה. אתה בטוח? כן. אל תדאג, אני לא עושה לך כלום הפעם, בסדר? יא בן של... שיהיה. מספיק צנזור. אני מרביץ לך עם מספרים, אתה יודע מה זה אומר? לרון נשים ברית מילה. אתה חתיכת סוטה, בחיים לא תעשה לי ברית מילה. תראה, רגע חכי, אל תהרוג אותי, בבקשה. פניי לשלום. כמה לבבות יש לך? 2, בבקשה, באמת. די. הנה, כך אני מוסר את עצמי לברית המילה. חכי, אני אעשה את זה ב-F5. תעשה לי. ברית מילה. תעשה בום. כן! אט. כך, עכשיו תעשה לי. אוקיי, קדימה, גם אתה צריך להיות עם ברית. אוקיי, קדימה בשיפט. מחמלים על הזית שלך. טוב, כך. אוי, זה כואב לי. אוקיי, שיהיה. זה היה אחד הרגעים המפגרים ביותר שקיימים. לא נראה לי עוד מישהו אחר מספיק מטומטם כי לעשות את זה. יש לי לב אחד לעזאזל. נכון, אנחנו הראשונים וזה הכי טוב. רון, רוצה קרב ידיים? יש לי לב אחד, זה לא פייר. רגע, תרביץ לי פעמיים, עם החרב. עם החרב? עוד פעם אחת. אוקיי, גם לי יש לב אחד, קדימה. 3, 4... בלי חרב. טוב, 3, 4 ו... כולנו ידענו שנרמה. לא. כולנו ידענו שאני אנצח בכל מקרה. שיט. עכשיו הדברים שלנו יתערבבו. אין החרב, אני הולך אל החרב ראשון. טוב, יודע מה? פיס. לא, זה לא נשמע טוב בכלל. קח את הבגדים שלך ראשון. רוצה עכשיו באמת קרב ידיים מימי החיים? אוקיי, בוא קודם נלך לישון. בוא. רון, אני אונס. אתה פשוט סוטה יונתן. יונתן רוצה לעשות עצירה ביער. רגע רון, רד מהמיטה. חתיכת מעניין. וואו, למה המיטות נהיו כאלה באגיות? חכה, קום. כן, עכשיו אתה יכול לשכב בנוח
אתה עדיין רואה אותי? כן, אני רואה אותך. אני רואה אותך, אל חתיכת אנס. בוא לפה. אוקיי. אתה רואה אותי, יונתן? מה? תעוף מפה. חתיכת מה. זהו זה. הצלחתי. טיפ טיפ טיפ. רגע, אני אשים מוזיקה של דורה ברקע. טוב, יאללה, בוא נלך לישון. אין בעיה. לא, יש לי. מה יש לך? מה יש לך? יולו! יולו! די, יש לי 10 לבבות. מה? יש לי 10 לבבות, אז חבל עליך. איזה ביוס. טוב, יאללה, קח את הדברים שלך וזהו. טוב, אני הולך לישון. גם אני הולך לישון. מה? יש מיטה על הפרצוף שלך. אתה מחזיק את המיטה שלי. תעזוב את המיטה שלי. שים את המיטה שלי. איפה המיטה שלי? אוקיי, אני מניח די, רון, די. טוב, איפה המיטה שלי אבל? חכה, שנייה, אני חייב ללכת לשנייה. לעזאזל, אני לא... יופי. כן, שנייה. מקווה שלשונים את זה בסרטון. ועכשיו נערוך עוד קצת סרטון בגלל בני המשפחה שלנו. אז אני מניח שנסיים את הסרטון ברגע זה. אוקיי, ונעבוד על הרצפה בפעם הבאה. תודה שצפיתם. טוב, תודה שצפיתם. כדאי שנעשה לנו פול איירון. לא, אני לא צריך. אני צריך פול דיימונד. טוב. אני בכל זאת אעשה. אוקיי, רון, אז נעצור כאן את הסרטון. אין בעיה. וחכה. תודה שצפיתם. אתה לא עוצר, נכון? עוד לא. כך. רון.